הורוביץ. אני הייתי מעל עשור אחת הנשים של גואל רצון. אוקיי, עכשיו שתי בקשות לפני שאנחנו מתחילים בסיפור. אחד זה טלפונים, אם אפשר לשים על שקט. שאלות. שאלות בסוף יהיה מספיק זמן לכל השאלות. אוקיי? 13 בינואר 2010, אני יושבת בתחנת אוטובוס, בבוקר, היה יום קר, אני ככה מתכסה בסוודר, אני בדרכי לעבודה, מסדרת היטב את הכיסוי ראש. שאלות בסוף. באמת מסדרת את הכיסוי ראש ככה על ראשי, ובודקת, שלחתי את כל ההודעות לגואל, כמובן כמו כל יום, שידע איפה אני נמצאת, מה אני עושה, לאן אני הולכת, כהרגלי. והעיניים שלי תמיד היו למטה. חלילה לא להתקל בגברים, לא לראות גברים, ולכן אני לא רואה שניגשים אליי גבר ואישה. הם דוחפים לי תעודות שוטר מתחת לעיניים. אני מרימה את העיניים, כמובן אני דואגת להסתכל רק על האישה. אמרתי להם, כן, אמרו לי, בואי איתנו בבקשה לצד. אני מהבושה, ככה הולכת לצד. כל התחנה מסתכלת לראות מי זאת העבריינית עם הכיסוי ראש. אני אומרת להם, כן? אמרו לי, את צריכה לבוא איתנו לתחנת משטרה. אני אומרת להם, לתחנת משטרה, אני לא עשיתי כלום. באמת לא עשיתי כלום. על מה? אין יותר מדי הסברים? בואי בבקשה לתחנת משטרה. לפתע אני ככה קולטת איזה בחור צעיר מאחוריי. אמרתי, כנראה זה בחור ישראלי טיפוסי סקרן שרוצה לשמוע מה קורה. ואני ככה שומרת מרחק ממנו, גם הוא שוטר. ולפתע אני קולטת היות הלבנה מחכה, רק בשבילי, וכולם פה רק בשביל לקחת אותי לתחנת משטרה. וככה אני מוצאת את עצמי ב-13 בינואר 2010, מובלת לתחנת משטרה. בגיל 13, זה היה הפעם הראשונה ששמעתי את השם גואל רצון. היינו גרים אצל סבא שלי, אמא שלי הייתה גרושה כמה שנים. אני ואחותי ישבנו בבית, ראינו טלוויזיה, אחותי הקטנה הסתובבה בבית, ונשמעו דפיקות בדלת. אני פותחת את הדלת, אני רואה אח של סבא שלי ואשתו. אבל על הפנים שלהם היה נראה שלא באו למשהו משמח. היה על הפנים שלהם מבט של בעלה. הם ישר חיפשו את סבא שלי, וכולם נכנסו למטבח והתחילו לדבר. ואז אני שומעת, תוך כדי השיחה שלהם, אני שומעת את האמא בוכה. ואומרת לסבא שלי, משה, שהבת שלי תקרא לי מנובלת, שהבת שלי תקרא לי שטן, ואני זוכרת שהמילים מאוד צרמו לי. לא הכרתי את המילים האלו אז. והיא בוכה ומתייפחת, וכולם מנסים להרגיע ולהבין. ואז אני שומעת אותה אומרת לו, משה, היא רוצה לעזוב את בעלה. יש לה ילדות קטנות. היא פשוט הולכת אחרי גואל רצון הזה. ואני ואחותי ככה לא באמת מבינות על מה מדובר, ואימא שלי מצטרפת לשיחה, ואני שומעת אותה מתנדבת לדבר עם אתי, אבא דודה. ובאמת כבר באותו ערב, היא מרימה טלפון לאתי, ומדברת איתה על מה שהיא שמעה. אבל בטלפון הדברים נשמעו אחרת. כן, היה מדובר על אדם בשם גואל רצון. אבל בן אדם שעושה ניסים ונפלאות, והיא שומעת את אתי מהללת ומשבחת אותו, והיא אומרת לה, את לא מבינה, זה אחד בדור, זה מעין אלכימאי, כל עצה שלו הופכת להיות זהב. והסקרנות שלי מגוברת עליה, ואומרת לה, אוקיי, בואי, אני רוצה לפגוש אותו. אבל היא עדיין בדעה שהיא רוצה לפגוש אותו בשביל להוציא את אתי ממנו. ובאמת, היא ככה מתאמת איתה, ואומרת לה, אוקיי, תגידי לי מתי הוא יהיה מוכן, אני רוצה שהוא יבוא אליי הביתה להתארח. אבל זה לא כזה פשוט. לפגוש את גואל זה לא ככה מחר מחרתיים, זה לוקח זמן. והיא אומרת לה, אוקיי, אני אעדכן אותך, אני אדבר איתו, אתם מכירים את זה, זה כמו שרוצים לפגוש רב גדול, אתם לא יכולים מאותו יום, לפעמים זה יכול לקחת גם חודשים. תבינו שעובר חודש ועד שאתי מתקשרת לאמא שלי, ואומרת לה, שולי, גואל אמר שאת מוכנה. אמא שלי לרגע התבלבלה, מוכנה? למה? מוכנה לפגישה.
ניסתה לטעות על קנקנו, ומגיע אלינו הביתה, בן אדם, לא גבוה, שיער שיבה, קצת ארוך, עם משקפיים. אני באופן אישי, כן, ילדה לא מתרשמת ממנו. והוא באמת התיישב על קפה, עוגה, ומשוחחים ומדברים, דברים שאותי פחות עניינו. אבל אני כן שמה לב לניצוץ בעיניה שלי. אני כן רואה את ההתלהבות שלה ואת הפליאה מהאדם הזה, וכבר באותו שיחה היא מתחילה להתייעץ איתו ולשאול אותו, ומה אתה אומר על זה, ומה אתה אומר על זה, והיא באמת מגלה אדם שיודע מה הוא מדבר, שכנראה יודע איזה עצות לתת, והיא שומעת על טיפולים ועל כל מה שהוא עושה לאנשים, ושאנשים מגיעים אליו מכל רחבי הארץ, רק בשביל עצה, רק בשביל טיפול, רק בשביל כל בעיה הכי קטנה. ומתוך זה מתחיל להיווצר לו איזשהו קשר בין אמא שלי לבין גואל. כמובן שקודם כל תמיד הקשר היה דרך אתי, הבדודה. אי אפשר היה לגשת לגואל בצורה ישירה. אם הייתם רוצים לפנות, זה חייב לעבור דרך מישהי. במקרה הזה זה הייתה אתי. סבא שלי שומע על הסיפור, הוא מתנגד בתוקף, הוא לא מעניין אותו שום דבר, לא מעוניין לפגוש אותו, לא מעוניין לשמוע, והוא ישר שולל אותו על הסף. אבל כעבור כמה זמן זה מתחיל ליצור מחלוקת. אמא שלי תומכת בגואל, וסבא שלי מתנגד נחרצות אליו, ואמא שלי מחליטה לעשות צעד, ולעזוב את בית אביה, שבו גרנו כמה שנים, ולקחת אותנו ולהתחיל דרך חיים עצמאיים. כמובן שתבינו שגם העצה של גואל שמה הייתה תמונה, שעודד אותה כמובן לעבור ולהתקדם, ובאמת אנחנו עוזבות את בית סבי ועוברות לגור בסחירות, ושם אנחנו מתחילים לגלות את הקשיים של היום-יום. עד היום גרנו אצל סבא שלי, הכל היה אין סחירות, קניות או הכל היה דברים. שם אמא שלי מתחילה להתמודד, באמת להיות חד-הורית, עם 3 בנות, להתחיל לדאוג לפרנסה, לכל מה שכרוך בכך, ובאמת המון קשיים צצים, אבל היא לא דואגת. באיזשהו מקום היא יודעת שיש לה את איש הפתרונות. יש לה את גואל, רוצות שכל בעיה יכולה להרים טלפון. ובזמן הזה, שאנחנו כבר עברנו לדירה, גואל באמת מתחיל קצת לבקר יותר. הקשרים קצת יותר מתעתקים, קצת יותר עוזר, קצת יותר אפשר להתייעץ איתו. כבר הייתי פחות היה צריך בתור בטבע. בינתיים, אנחנו שומעים שלגואל יש 2 נשים. אנחנו לא כל כך מתערבים בחיים של גואל, מבחינתנו עדיין איש מאוד גדול, יועץ, מישהו שבא לטפל, אנחנו לא מתערבים לו בחיים האישיים שלו. ואז אתי הופכת להיות אשתו השלישית. אני זוכרת בתור נערה, לא כל כך נתתי את הדעת על זה, שהבדודה של אמי הופכת להיות אישה של גואל רצון. שמעתי שיש לו 2, עכשיו עוד 1, בסדר, זה לא כל כך עניין אותי באופן אישי. וככה הכרתי את גואל שיש לו כבר נשים, ושמעתי שיש לו ילדים. משהו אצל גואל היה מאוד מאוד מסתורי. לא ידענו המון על החיים הפרטיים שלו. כל פעם שהוא היה בא, זה רק על מנת לתת איזשהו עצה או פתרון. ובאמת אמא שלי חובה המון קשיים, ואז באחת הפעמים שהוא מגיע לבקר, הוא אומר לה, שולי, תקשיבי, שאת מגיעה לך דירה מהמדינה. אמא שלי לא יודעת חצי דבר על זכויותיה, די צעירה, די תמימה. אמרת לו, אוקיי, מה, תביא דף ו... ככה היא בדיוק עושה, היא לוקחת דף ו... בנשימה אחת, שזו הייתה הטיוטה היחידה שאחר כך הוקלדה, הוא מכתיב לה מכתב. כמובן עם כל הפרטים של אמא שלי, הוא מכתיב לה מכתב, הוא אומר לה, תשלחי אותו לככה וככה וככה גורמים, כך היא עושה בדיוק. תבינו שכעבור כמה חודשים אנחנו מקבלים מכתב שמגיע לנו דירה. התדהמה הייתה גדולה, איך ממכתב כזה פשוט, כבר יש לנו אישור, וככה שתבינו שכעבור 3 שנים קיבלנו דירה. קיבלנו דירה בגבול תל אביב, גבעתיים. אמא שלי הייתה מאושרת, גם אנחנו היינו מאושרות. זה מבחינתנו היה כמו לזכות במפעל הפיס. וזה רק היה התחלה של דרך. כל בעיה שהייתה, היא
המקרר התקלקל. הוא אמר לה, תקשיבי, את יכולה לפנות לעובדת סוציאלית, לבקש סיוע, והיא באמת ככה עושה, ובאמת מאשרים לה סיוע לקניית מקרר. יש בעיה עם אחותי הקטנה בבית ספר, גם בבית ספר, כל בעיה שיש, היא פונה לגואל, והדברים, כמו קסם, נפטרים. ואז אחותי התחילה להתלונן, אחותי הגדולה התחילה להתלונן על כאבי ברכיים. אמא שלי הלכה לרופאים, אמרו אולי בעיות גדילה, אולי כל מיני דברים. ואז שהיא פנתה לגואל, קודם כל דאג להגיד לה שאין לזה פתרון. אני ככה עוצרת לכם, להגיד לכם שככה נוהגים ראשי כתות, זה העצמה של הבעיות. הם עושים את הבעיות מאוד מאוד גדולות, ואמא שלי ככה כולה חרדה לאחותי הגדולה, ולגואל אומר לה, תקשיבי, אני יכול לטפל בזה. ובאמת, בהרף עין הוא מטפל בזה. והזמן עובר, וההיכרות עם גואל כבר הופכת להיות חלק מהשגרה, שפעם בשבוע, פעמיים בשבוע, הוא מגיע אלינו לכוס קפה ומשהו, ואנחנו ככה מתייעצים איתו, במיוחד אמא שלי, וככה עוברות להם 3 שנים עד שאנחנו עוברים לדירה שקיבלנו מהמדינה. באמת היה אושר מאוד גדול, וזקפנו את הכל לזכותו של גואל, וגם שם הניסים לא הפסיקו להפתיע. אני כבר הייתי נערה, הייתי בתיכון, הייתי בכיתה י', הייתי תלמידה ממוצעת, מאוד מאוד חברותית, תמיד בכל הוועדות, מועצת התלמידים, ישיבות, כל מה שצריך, אני הייתי תמיד אוהבת להיות מעורבת, מאוד חברותית, ובאמת לגבי הלימודים הייתי יחסית ממוצעת. והכל היה טוב. ואז הכרתי את החבר שלי שלמדנו ביחד, קראו לו עודד. היינו חברים, זה היה אהבה ראשונה בתיכון, למדנו הרבה שנים ביחד גם. היינו המון, היינו כ3 שנים ביחד. ובאמת הכל הרגיש לי ממש טוב, הכל הרגיש לי שעלינו על דרך המלך, בזכות גואל. ובאחד הפעמים שגואל מגיע, אני הייתי בחורה שהייתי מעשנת. הייתי נערה, מעשנים בשביל הכיף, לא באמת כי את בחורה לזה, בשביל הכיף, כי ככה כולם מעשנים. גואל מגיע אלינו, והוא בשיחת סלון, שואל אותי, תגידי, היית רוצה להפסיק לעשן? עכשיו תבינו, נערה בת גילי לא רוצה להפסיק לעשן. אין לה את העניין הכלכלי, אין לה את העניין הבריאותי, לא באמת נותנת את הדעת על זה. אני כזה מחוסר נעימות שאני יודעת שלא בריא לעשן. אני אומרת כזה, אוקיי, אולי כן, כזה מגומגם. והוא אומר לי, אוקיי, אני תפסיקי לעשן. אני אומרת, גואל, אתה לא עושה כלום בכל אופן. איך אני? לא, פשוט מפסיקה לעשן. לרגע אחד לא קניתי את זה. ואז הוא אומר לי, אוקיי, בואי תעמדי. הוא באמת מעמיד אותי ככה מולו. וזה בדיוק מה שהוא עושה. הוא אף פעם לא היה נוגע בטיפולים שלו. אני די עמומה, אמרתי לו, אוקיי, זהו? כן. אמא שלי שהייתה בסלון גם, והייתה בשיחה עם חברה, לא שמה לב למה שנעשה. ואז הוא קרא לה, שולי, בואי רגע. אז היא אומרת לו, כן, בואי. הוא אומר, בואי, תראי, שרן עכשיו עם הסיכה לעשן, בואי תפסיקי גם מה. עכשיו תבינו, אמא שלי זה לא אני, אמא שלי הייתה מעשנת כבדה. 20 שנה הייתה מעשנת. היא שהיא קיבלה התקפת ניקוטין וחיברו אותה לאלקטרודות, הדבר היחידי שהיא עשתה עברה ממלבורו לגולף. זה מה שהיא עשתה. אף פעם היא לא הפסיקה. והיא אומרת לו, מה? להפסיק לעשן? אני ממש לא מבינה. הוא אומר לה, כן, כן, בואי תשבי אצלה, היא ישבה. והוא עושה לה איזשהו טיפול כזה. וזה נגמר. לא אני ולא היא חושבות שאנחנו נפסיק לעשן. הסיגרות גולף על השולחן. אני רוצה להגיד לכם שמאותו ערב, 12 שנה, אני והיא לא נגענו בסיגרות. באיזשהו שלב הסיגרות היו זרות לנו לחלוטין, זרקנו אותם, הסיגרות לא היו כל כך יקר, כן? פשוט זרקנו אותם, מה שנותר. ובאמת, הניסים והנפלאות כל הזמן קרו. אנשים התחילו להגיע לגואל גבולים, באמת, מכל הסוגים, נשים, מבוגרים, ילדים, גם אנשים שהיו, שאתם אפילו מכירים, פוליטיקאי מאוד ידוע, שגם היום היה מתייעץ איתו באופן קבוע. ככה הכרנו את גואל, שזה דמות מאוד מאוד גבוהה, מאוד נעלה, שמאוד עוזרת. ואחד הפעמים שגואל מגיע אלינו,
הוא מגיע עם בחורה יפהפייה, בחורה עם שיער ארוך, חלק, שחור, גבוהה, פנים מאוד בהירות, עם שמלה, בחורה מאוד עדינה. ואני קצת מופתעת מה זה, והוא מציג אותה כאשתו. אני קצת בהלם, הבחורה לא נראית הרבה יותר גדולה ממני, בת 22 בערך. אני בשוק שעדיין, מה היא עושה עם גואל? אני יודעת שלגואל יש נשים, אני יודעת שהן בנות גילו, ופתאום לראות את הבחורה הצעירה הזאת, והיפהפייה הזאת, עם גואל, הרים לי גבה. ואני ככה טועה מה זה, וכל כולה נראית מאוהבת בו. היא פשוט יושבת לידו ומלטפת את השערות ומפרגנת לו, ולא ראיתי כזאת הערצה וקנייה, כי גם אני נמצאת עם חבר, וגם לי יש חברים בבית ספר, וראיתי, לא ראיתי כזאת אהבה. לא ראיתי. כל מילה, כל דבר, זה דאגה, זה לשתות, זה לאכול, זה ללטף, זה לדאוג. ואמרתי, כן, סקרב אותי לדעת מה יש בגואל, שאני לא רואה. ובאמת ככה היא הייתה מדי פעם מגיעה איתו, הבחורה, ואחת הפעמים היא מגיעה, והיא כולה זורחת, והיא מספרת לנו, הם מספרים לנו שהיא בהיריון. ובאמת הייתה נראית כולה זורחת ופורחת, ואומרת לו, גואל, אתה יודע, להביא ממך ילד, זה זכות גדולה בעולם הזה. ככה היא ראתה את זה, שלהביא ילד בגואל זה באמת משהו שהוא מאוד נשגב, מאוד גבוה. גואל ככה מיישר מבט אליי, ושואל אותי, תגידי, היית מביאה ממני ילדים? אני לרגע אחד לא מבינה מה הקשר, כאילו, ממש הייתי נבוכה מהשאלה, ולא ידעתי איך לצאת מזה, ואני אומרת לו, תראה, אני יודעת שלהביא ממך כנראה באמת ילדים, זה באמת זכות מאוד גדולה, כי אני כבר כן, גואל הוכיח את עצמו כבן אדם מאוד גבוה, מאוד נשגב, מאוד רם. והוא גם אמר שאת כל הכוחותיו הוא יעביר לילדיו. אבל עדיין בין להביא ממנו ילדים, וככה יצאתי מזה, אמרתי לו, אתה יודע מה, אולי הייתי מביאה דרך בת כזה רם. לא בשום דרך אחרת. גואל יודע שיש לי חבר, הוא מכיר את עודד היטב, עודד לפעמים היה אצלי בבית, הוא פגש בו, וגם לא הוא עזר. וככה באמת, גם באחד הפעמים שהוא מבקר, הוא מסביר לי שבאיזשהו שלב הוא כנראה רוצה לעזור. שהוא רוצה להמשיך הלאה, לנתק כבר את הקשר עם המשפחה שלי, ללכת לעזור לעוד משפחות. ואז הוא שואל אותי, מה היית רוצה ממני? איזה משהו אחרון שהייתי יכולה לתת לך ככה, להעניק לך איזה מתנה. באמת לא היה חסר לי כלום. ביקשתי שיש לנו את הבית, ואת המשפחה, וחבר, ואמרתי, אני רוצה להיות תלמידה יותר טובה. לא ממוצעת, מצטיינת. תבינו, כעבור שנה הפכתי להיות תלמידה הכי מצטיינת. המנהל בית ספר שלי הגיע לכיתה שלי לשבח אותי על ההישג המדהים הזה, שתוך פחות משנה, כאילו, היה הישג ממש גבוה. מאוד מאוד הערכתי את גואל על מה שהוא עשה. בזמן הזה שאנחנו ככה מכירים את גואל, התגבשה קבוצה. שהקבוצה הזאת הייתה מקיבוצים באזור השרון. והיו חבר'ה צעירים, בני גילי, שהיו מגיעים לגואל רק על מנת ללמוד ממנו. גואל בעברו היה מלמד קבלה. הוא היה לו מרכז לקבלה בתל אביב, והם היום כבר, באותו זמן הוא כבר לא קיים, והם הגיעו רק על מנת ללמוד ממנו. וזה היה בנים ובנות ביחד, והם היו מעריצים אותו. כלומר, שהם היו רואים אותו, זה היה נשיקה על היד. וגואל, מה אתה אומר? ויושבים ממש על הרצפה רק לשמוע איך הוא מלמד, ושאלות, וכל ענייני הקבלה והתורה, הכל הוא שלט וידע ביד רמה את כל הנושאים. תמיד ידע מה לענות, תמיד היה לו תשובות. והדבר היחיד שהוא ביקש מהם זה היה מכתבים. הוא לא רצה כסף, הוא לא רצה שום דבר. הוא תמיד אמר, אני רוצה רק מכתב הערכה, מכתב תודה. עכשיו, העניין הזה עם החבר'ה הצעירים, לי גרם לי להרגיש מאוד רע. תבינו שגואל עשה למעני, הרגשתי הרבה יותר, אבל הם ממש מעריצים אותו. וגם אני